כל הזמן אומר לכם שהחיים עובדים בזרימות, והיום אני הולך לתת לכם שיעור על הכנה לבית ספר. אתמול כשחזרתי מהעבודה, אשתי אומרת, תשמע, צריך לקחת את אשד לקניון, לחפש לו נעליים, הוא צריך לתחילת השנה. הסתובבתו בקניון, קנינו קלמר, קנינו שייק, קנינו כל מיני דברים אחרים, אבל נעליים לא מצאנו לאשד, והשעה הייתה כבר 8:40, הוא אומר לי, אבא, מה נעשה? אני צריך נעליים. נכנסנו לגוגל, עשינו חיפוש חנויות נעליים, ומצאתי חנות שסוגרת ב9 בערב, והיא במרחק ממש משהו כמו 10 דקות נסיעה. נכנסנו לאוטו, שמתי ווייז, וראיתי שב-8:54 אני מגיע לחנות. נתתי גז, הגענו לחנות ב-8:53, אני רואה אותה ממש עומדים לסגור, אשד קופץ לתוך החנות, אני בינתיים מחנה, וכשאני מגיע, בעל החנות אומר לי, וואו, אנחנו כבר היינו בדרך החוצה, אנחנו בדרך כלל לא פה בשעה כזאת. אמרתי לו, אחי, אבל רואים בגוגל, אתם סוגרים ב9. הוא אומר לי, רואים איפה? הוא אומר לו, רואים בגוגל. הוא אומר לי, איזה גוגל? הוא אומר לו, בגוגל, מה הביזנס? כתוב השעות פתיחה, כתוב שאתם סוגרים ב9. הוא אומר, אין לי מושג אפילו על מה אתה מדבר, אני לא מכיר את זה. אז הראיתי לו בטלפון שיש שעות פתיחה, הוא אומר, תקשיב, אתה חייב לעדכן את זה, זה טעות, אנחנו בכלל סוגרים כל יום ב8, אני לא יודע מי עשה את זה. אמרתי לו, אוקיי, בוא אני אעזור לך, והתקנתי לו את השעה ל8 בערב. ואומר, יש מצב שאתה מעדכן את זה לכל הימים? אז אני אומר לו, כן. בינתיים הבן שלי נועל את הנעליים, ואני מעדכן לו את השעות. הוא אומר, יש מצב שאתה מעדכן יום שישי עד 4? אמרתי לו, בכיף, בשביל מה אני פה? התחלתי לעדכן, ואז הוא אומר לי, מה זה הגוגל מיי ביזנס הזה? ואז אני מראה לו, ובמקרה, באותו יום ראיתי הודעה מגוגל, גוגל נותן לך כל מיני צ'ופרים, כאילו אומר, כל הכבוד על העבודה שאתה עושה, גוגל שלח לי הודעה שהתמונות שהעליתי בחודש האחרון נחשפו ל-327,000 איש מהביקורות שלי. אומר, יואו, זה מטורף, יש מצב אתה עושה לי תמונה של החנות ומעלה את זה לגוגל שלך? אמרתי לו, בוא, צילמתי יפה את החנות, העליתי בזמן שהבן שלי נועל את הנעליים. כשהוא סיים ובחר, אני בינתיים עזרתי לבעל החנות, וכשהגענו לקופה הוא אומר, אחי, אני עושה לך את הנעליים מחיר עלות על מה שעזרת לי, מתנה ממני. אמרתי לו, באמת? אומר לי, כן, בכיף, אתה עזרת לי כל כך, אז בשמחה. ותראו מה קרה פה, ואני רוצה להסביר לכם, כי זה משהו שאם תאפיינו אותו ותאמצו אותו לחיים שלכם, זה יקרה לכם תמיד. הדברים הטובים קוראים למי שעושה טוב. יש אנשים שכאילו אתה אומר, וואו, איזה מזל יש להם. זה אנשים שעשו קודם משהו כדי למשוך את אותו מזל, כמו זה שמילא לוטו בשביל לזכות. אין מה לעשות, דרך אגב, בלוטו אני לא מאמין. אבל בואו תקשיבו מה קרה פה. כשאתם רוצים בחיים שלכם שיזרמו לכם דברים טובים, תשימו לב שאתם קודם כל צריכים לתת. לתת בלי לחשוב מה תקבלו. כשאני נותן שירות מבוא בעסק או מלמד את הלקוחות שלי, שאם אתה רוצה למשוך אליך לקוחות לעסק, קודם כל תחלק טעימה בחינם, תחלק דוגמית בחינם, תן את הזמן שלך, תן את העלות שלך, תעשה משהו ששווה ערך לצד השני. תיתן, ולתת ברמה הגבוהה ביותר זה לתת בלי לחשוב מה אתה הולך לקבל, ואז אתה תראה שזה יחזור, ואולי יחזור אפילו ממקום אחר. יכול להיות שאני עוזר למתדלק בשאלה לגבי החיים שלו, ומחר הוא יפנה אליי את אחיו שבכלל צריך ייעוץ עסקי, ולא עשיתי את זה בשביל להגיע לאחיו, כי אני לא יודע מי זה אחיו. דברים כאלה קורים בלי סוף, ודברים טובים קורים בלי סוף למי שעושה כל הזמן דברים טובים ולא חושב מה הולך לקבל בתמורה. החיים בנויים מזרימות. תיתנו ותקבלו. תיתנו ותקבלו. ולכו לעדכן את הגוגל מיי ביזנס שלכם, שידעו אנשים מתי אתם בשעות פתיחה. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.